אדיר חלקי חילוף מברך אתכם ומזמין אתכם לבקר בחנות החדשה בכביש הראשי וואד אל-פאש מול בנק לאומי. נא להתקשר לפלאפון 052-870-5810 או לטלפון מספר 04-8394-600. אמל נסרדין, יושב ראש בית יד לבנים לדרוזים. שלום לך אדוני. שלום אדוני. אנחנו באנו לדבר היום על שני נושאים, על הביקור של נשיא המדינה ב-23 בבית ילדי בנים, ומה המשמעות של הביקור הזה. כן. כבוד הנשיא, מר שמעון פרס, החליט לבוא ליד לבנים כדי לפגוש את העליתה של המפקדים המשוחררים, כדי לשוחח אותם על הקשר בין העדה הדרוזית לבין העם היהודי במדינת ישראל. טקס של נשיא מדינה נפגש עם מפקדים שעשו רבות למען חיזוקו של צבא, של הצבא וגם של המדינה. הנשיא גם יגיד לאנשי המכינה ולשייחים המכובדים, יגיד להם כמובן חג שמח, כי אנחנו בערב חג יתרו שועב עליו השלום. הפגישה היא מאוד מאוד רצינית, חשובה מאוד לעדה הדרוזית וגם לנשיא המדינה, שהוא בא להיות קרוב מאוד מהציבור שפעל, שעשה, שלא חסך כלום בחיזוקה של המדינה ושל צה"ל. זה אחד. שניים, ויפגוש גם את ראשי העדה, השייחים, הקאדים, השופטים לשעבר, השופטים שמכהנים כיום, ויתר, וראשי המועצות המקומיות, וציבור מאוד מאוד מכובד מבני העדה הדרוזית, והוא ינהל את המשיכה על המשותף בין הדרוזים לבין העם היהודי בישראל. הוא לא הנשיא היחיד שמבקר בבית יד לבנים, אבל לפגישה הזאת יש חשיבות. אני אגיד לך, כבר ביקרו אצלנו ארבעה נשיאים. הראשון היה המנוח עזר ויצמן, אחריו הגיע הנשיא הורצוג, וגם הנשיא נבון. והוא הנשיא הרביעי שהוא מגיע בתור נשיא. הוא הגיע אלינו בתור שר בממשלות ישראל פעמיים שלוש. והוא כיבד אותנו. הוא נשיא משכמו ומעלה. הוא אדם מנהיג בינלאומי. הוא מקובל בכל מדינות העולם. שומעים אותו. מכבדים את דבריו. אדם כדאי לכל אדם שיהיה לו קשר איתו, כי הוא יכול לקנות ממנו הרבה דברים חיוביים בחיים. תודה רבה. גם לך. אדיר חלקי חילוף מברך אתכם ומזמין אתכם לבקר בחנות החדשה בכביש הראשי וואד אל-פאש מול בנק לאומי. נא להתקשר לפלאפון 052-870-5810 או לטלפון מספר 04-8394-600.